השמות וונקי, זירו סנס, קלון, קייזר ו-SMAD אולי לא יגידו לכם שום דבר, אבל אם תגיעו לדרום תל אביב, תקלטו שאתם מוקפים בהם. יעל נירי בוגרת החוג ללימודי תרבות ומתמחה באומנות רחוב. מדי חודש תמצאו אותה מסתובבת באזור הנגריות של פלורנטין, שם היא מעבירה סיורים ומנסה להסביר את האומנות מאחורי מה שלא מעט אנשים יכנו ונדליזם. העבודה הזו, אני חושבת שהיא כאן מ-2007. עכשיו, העבודה הזאת כאן עוד לפני שהארון חשמל הזה כאן. כי אם תסתכלו אחרי זה מאחורה, אתם רואים שהעבודה הזאת נמצאת על הקיר. כמובן שאף אחד לא עולה עליה, היא כבר קצת מתקלפת, כי נמצאת פה הרבה זמן. מקורה של המילה גרפיטי הוא מיוונית גרפין ומשמעותה לכתוב. בשפה המקצועית, אמני הגרפיטי נקראים רייטרים, בעיקר בגלל שהעבודות שלהם הם טקסט של אותיות דקורטיביות בצבע עז, שלרוב נושאות את שם הבמה שלהם. להבדיל מטקסטים ממסרים חברתיים או פוליטיים שמופצים בשבלונות או סתם בריסוס על קיר, זה לא אמנות. כאן, על פי המומחית, מדובר באמנות לכל דבר. רייטרים, אני חושבת שהמטרה המרכזית שלהם עד היום זו תהילה. ובשביל לעשות את זה, הם צריכים שהשם שלהם או שם הבמה שלהם יופיע כמה שיותר פעמים במרחב הציבורי המשותף. שם אתה יכול לראות את הדברים האלה ושהם ייכנסו לך לתוך התודעה, גם בשפה שהיא מאוד צבעונית ומפתה. גרפיטי ואומנות רחוב זה שני דברים נפרדים. פרט לזה ששתי הסוגות האלה מתקיימות באותו מרחב ציבורי משותף, המטרות וגם האסתטיקה, ברוב המקרים, הן שונות לחלוטין. רוב הרייטרים רוצים לדבר בינם לבין עצמם. זה מין סגנון כזה שאותיות שנכנסות אחת לתוך השנייה, מה שנקרא ווילד סטייל, שאנחנו יכולים לראות גם פה. שזה בעצם סגנון שהוא לגמרי לא קרי. הוא לא מיועד לנו, שוב, הוא מיועד לאנשים שבתוך הקהיליה. לצד הרייטרים יש גם אמני רחוב קלאסיים שמשתמשים בדמות פיגורטיבית כדי להעביר את המסר שלהם. בין האומנים הבולטים אפשר למצוא את פומה, אמנית רחוב בוגרת שנקר. העובדה שהיא בחורה שמוקפת באמנים גברים עיצבה את האג'נדה הפמיניסטית שלה בציורי הקיר. פה אנחנו רואים עבודה די מוקדמת שלה. שוב, לפחות מ-2007 זה כאן, אולי מלפני, אף אחד לא יעלה על זה. רוכשים לה הרבה ריספקט ברחוב. אם תפקחו את העיניים, תוכלו לראות גם יצירות ששוות אלפי דולרים, כמו זו של No Hope. שעון חול זה סמל מוסכם בהיסטוריה של האומנות לזמן. איזושהי דמות גנרית, לא איזשהו אדם ספציפי, אלא כל אדם, שתאפשר לו לדבר בעצם על המאבק הקיומי, האנושי, שכולנו חלק ממנו. הרבה פעמים הוא כותב ליד עבודות, We're all in this together, שכולנו בעצם באותה סירה.